פתאום? ברור שאני לא במרכז העיר, אני אצל חברה. הסירנות זה מהטלוויזיה, זה לא באמת. את רוצה שאני אכבד את הטלוויזיה כדי שתאמיני לי? רגע, את מדברת עברית? כן, מדברת. זה סור לתארים בלבד, אני מצטער. למה, מה הבעיה? בעיה? כן, הבעיה. ישראלים יש דעה על כל דבר והם תמיד יודעים יותר טוב ממך. זה סיור לתארים בלבד. אני גרה בברצלונה 4 שנים. נו, אז? אז אני חצי תיירת. אני יכולה לעשות את השיחה הזאת בספרדית.